אנחנו פה בבגץ, מהעתירה של הרשות הפלסטינית נגד כנסת ישראל. עשרות אנשים, אפילו מאות של אזרחים הגיעו. העותרים, זה עורך דין סאוסן זר מארגון עדאלה, שעתרה נגד החקיקה של הכנסת לחילוט כספי המסים מהרשות הטרור, הרשות הפלסטינית, ולהעברה שלהן למשפחות שכולות. חברים, אלה עורכי דין של ארגון עדאלה, ארגון שמייצג מחבלים. סאוסן זוהר מארגון עדאלה. סאוסן, אין לך מה להגיד. עותרת מארגון עדאלה בשם הרשות הפלסטינית על ביטול החוק שמעביר כספים מהרשות הטרור הפלסטינית. כמו שכולנו יודעים, הרשות הפלסטינית מממנת מחבלים בכלא. יש מדרגות שכר למחבלים. כנסת ישראל חוקקה חוק שקובע חילוט, החרמה של הכספים האלה והעברתם למשפחות נפגעות טרור. מה שקרה עכשיו זה ארגון עדאלה עתר בשם הרשות הפלסטינית כדי לבטל את החוק הזה. עתירה שערורייתית שבגץ איכשהו גם החליט לקבל אותה. זה לא נתפס, למה לרשות הפלסטינית יש בכלל זכות עמידה במדינת ישראל, והשופטים אשכרה מקשיבים לטיעונים האלה באורך רוח, וכשמגיע תור המדינה לדבר הם פשוט אומרים אנחנו נקרא את ההצהרה ויוצאים בהפגנתיות מהאולם. פשוט בושה וחרפה שבית המשפט בכלל מקבל את העתירות האלו ולא דוחה אותם על הסף.